טוב, עוד זמנים. השבוע הזה, בעוד השנה, יש המשך של שבוע שעבר, בסדר? לכן שבוע שעבר דיברנו על הגדרה של עבודה זרה ואמונה היהודית. אמרנו רבותיי, שהבורא מצווה את עם ישראל לרוח דם על המשקוף מעל שתי המזוזות. ושאלנו, מה זה עבודה זרה? מה זה שטויות כאלה? מה זה משחק נתני? מה זה שבט אינדיאני? כן, שרוגלים על יד המדורה ומוצצים איזה גולגולת? מה זה שטויות האלה? מה זה נמרו אחדם? הלאה, מה אתה אומר? אה? אומר להם, למה? ציפרחים, כן? עושים איזה סרט כתום, לא מבין. ולמה נמרו אחדם? מה? כן? ועוד, לא רק שמרוחים דם, אלא הדם הזה, מה יעשה? הדם הזה יציל אותם. מה? מה קרה? מה? המשחית רואה את הדם, מה קורה לו? מקבל, נו, מקבל חררה? מה זה? כן, אתה יכול לסגור את הדלת? אתה יכול לסגור את הדלת? אוי, שימו לב, זו שאלה ששאלנו שבוע שעבר, מדוע הבורא מצווה את עם ישראל עם רוח דם על המשקוף ועל שתי המזוזות? מה? לא רוצה ספרים בשבת. שימו לב. ואנחנו הסברנו, רבותיי, על פי ספר שנקרא מגיד משרים. זוכרים? מגיד משרים, ספר שכתב רבי יוסף קארו, שיחות שהיו לו עם המלאך. זה רבי יוסף קארו, היה מלאך שנגיע אליו כל לילה, והוא אומר לו, יוסף, יוסף, היום אתה, מה אתה, לא כמו שצריך, עשית ככה, היום כל הכבוד לך. מה עושה לו? הוא היה מדריך אותו, כן? והמגיד משרים הזה, המלאך הזה, זה היה בעצם המלאך שנברא ממצוותיו שעשה הרבי יוסף קארו. זאת אומרת, מי זה המלאך? המלאך הזה תוצר של רבי יוסף קארו. כן, אתה יודע שאתה עושה מצווה, דבר מלאך, נכון? עשה הפרה. לא שמע מלאך גדול בישראל, נכון. היו יחידים בודדים, ויחידי סגולה, שהיו קדושים עליונים, שלחו לכזה מגיד. שימו לב, ואכן כן, הוא שואל את רבי יוסף קארו, מה ההיגיון? איך ייתכן שהבורא אומר להם מה לעשות? לשים דם על המשקוף, נכון? אוי, שימו לב, והוא עונה להם, עונה לו תשובה מדהימה. הוא אומר לו שהמלאך, כן, חכה, חכה, תחלקו. הוא אומר לו שהמלאך, רבותיי, זה היה ניסיון גדול. הדם זה היה ניסיון גדול באמונה. למה ניסיון גדול באמונה? כי מה קרה באותו לילה? כתוב ותהי צעקה גדולה במצרים, כי אין בית אשר אין שם מת. רבותיי, ומתי היית נמצא באותו לילה? מה היית עושה בצורה הכי נורמלית? מה היית עושה? אתה שומע את כל מצרים בוערת. כן, אין בית אשר אין שם מת, צעקות, אללהו אכבר, התבעליות. מה היית עושה? אתה, מה היית עושה אתה? כיהודי? כן, כאלון. ברור ששמח. שמח, ושמח שם רגע למה? בורח, מה אתה רוצה? לבוא את הקורבן לעזאזל שלהם, נכון? מה הבורא אומר להם? קום לברוע, אתם תשבו, נכון? עושים, אנחנו אומרים, קורבן פסח, כולם ביחד, כל החינגה, כל הג'מעה, כל המשפחה. איך אוכלים? מה? אוכלים אותו מקרבו עד קרעיו, אוכלים מה? הכל מנגל משפחתי, ולא עושים פרגית, או לא עושים כנפיים. מה עושים? עושים? כבש! נוקו. רוצה, כדי לאכול מה? כל הלילה. עכשיו, איזה אדם נורמלי, מסוגל, כאשר מצרים בוערת, וכולם צועקים אללהו אכבר, נכון? וכולם נמצאים עם עצבים בעיניים, מחפשים את השעיר לעזאזל, איזה אדם נורמלי יכול מה לעשות? לשבת, ומה? ולאכול. ועוד, הרי בכל מקרה עוד כמה שעות מה הוא עושה? הוא בורח לפה. כתוב, מוצאכם חגורים, מנחם ברליכם, מקלכם בידכם. האוטו כבר מרומס, הבית כבר מה? פרקנו אותו, ההובלה כבר מה שנקרא בשטח, ועם בון הבית. מה נשאר? להניע. ולזוע, עכשיו אומרים לך, תשב, תאכל. מה זה?
זה קרב, זה קרב, זה שם באמונה, כן? ולמרות זאת, הוא עוד אומר להם, תמרחו דם על המשקוף, ורש"י כותב על כל מריחת טבילה. זאת אומרת, כמה דם היה? דם, טבילה. דם, עזה. דם, עזה. כמה היה דם? היה דם, דם, ריח. שלוש פעמים של דם. ומה הדם עושה? כן, זה הרבה אנשים. עושה לי דם, דבר שמלחיץ. דם, דבר שמבהיל. שהרבה בני אדם רואים דם, מתעלפים. נכון, זה כזה מצחיק. ילד נופל מהגב, כן, לא נורא. יוצא לו טיפה דם, מה? אז מה מתחיל? מתעלף. מתעלף, נכון? הבנתם? שבני אדם רואים דם, מה יש להם? יש להם לחץ, מה? יש להם לחץ. אדם נופל על הראש ומקבל מכה בגולגולת, לא נבהל. הוא לא רואה דם, נכון? הוא נשרט, נשרט, שרידה. פתאום יוצא מלא דם, הוא תופס צד, כאילו... כאילו... נשרח כל דם. תשובה, דם יוצא לחץ. אומר המגיד משרים. מה אתם חושבים שביהדות זה עבודה זרה, אתה תבוא, תברח דם, תקפוץ מול המדורה, צעק כמה צלילים, מה בורא יגיד לך? כן, מחול, מחול, מחול. אין כזה דבר. כל דבר ביהדות עובר דרך מי? דרך האדם. זה לא עבודה זרה. לא כמו הנוצרים, אתה בא לכומר, אתה אומר, תקשיב, מגנבתי, ואנסתי, ורצחתי, ושרפתי. ואז הוא אומר לך, לוקח את התשע, תגיד לך, חול, חול, מחול. מה זה מחול, מחול, מחול? הוא נשאר גנב, נשאר אנס, מה נשאר? רוצח. רוצח, נכון? אתם מבינים? מה אתה צריך לעבור? שינוי פנימי. שינוי פנימי. אומר המגיד, לכן אמרו להם, למרוח דם. מה אתם חושבים? שאתם תנצלו במכת בכורות ככה? כן? על הבעלה, כאילו מה? בלי עבודה? כדי לנצל מה צריך לעבור? תהליך פנימי, נכון? שימו לב, מה זה עבודה זרה? למי היא זרה? לאדם, למה היא זרה לאדם? כי היא לא משנה אותך. בעבודה זרה אתה נשאר אותו מלוכלך, אותו פושע, אותו חוטא. ומה אתה עושה לבורא, כביכול? מה אתה זורק לו? לפסל או לאליל, מה אתה פוסל? הוא זורק לו? קורבן. מה נראה לך שהבורא זה מס הכנסה? כן. אתה זורק לו איזה ג'ובה ומה הוא? והוא שותק. התפיסה בעבודה זרה היא שאתה נשארת אותו בן אדם, ומה אתה עושה עכשיו? מה אתה זורק לו? סיפרתי לכם, יש לי בן דוד, עכשיו הלכתי אליו הביתה, אז הוא התפלל. אז התפילה שלו לקחה ברוטו 5 דקות. שחרית. ברוטו, מה? כאילו עם כיפול ועוד התפילין. אז אמרתי לו, ככה מתפללים, כאילו מה, אז מה אתה, אז אל תתפלל, מה הקטע? אז הוא אמר לי, תשמע, לא רוצה להתעסק איתו. מה? אז אמרתי לו, מה נראה לך שאכפת לו בתפילה שלך? כאילו, אתה מזיז לו, אתה מתפלל, מה? הוא לא מתפלל? מה, אתה דפק לי את הילד פה? הרי מי אמור להשתנות? אתה זז. אתה מתפלל, אתה מתקרב אליו, אתה יותר זך, יותר רוחני. כשאתה לא מתפלל, אתה יותר נהיה חומרי. הרי המדרש אומר, מה אתה חושב, שאם אתה שוחט קורבן מהצבא, שזה כשר, אז הבורא מבסוט, מחיא כפיים, וואו. וואו, איזה כיף. ואם אתה שוחט מהעורף, שמה זה נקרא? טרף. אז הוא עצוב, עצוב, וואו, חכה, חכה, תבוא לעולם שלי. כן, אני אתפור אותך. זה לא ככה. כל המצוות, למי נועדו? לך. כשאתה שוחט מהצבא, אתה מתרחם עם הבריאות. אתה מה? אתה מרחם על הבריאות. אז אתה קונה בישותך איזה מידה? רחמנות. כשאתה לא שוחט מהצבא, נכון? אז מה אתה קונה בשיעותך? איזו מידה? אכזריות. הכל עובר מה? דרכך. אז תשאל, אז למה כתוב שהבורא שמח? או הבורא כועס? לא שהוא כועס ושמח. הוא שמח שאתה טוב. למה הדבר דומה? זה כמו שהילד ייקח סמים. כן? תעשה שטויות. תכנס לכלא. למה אבא יכעס? לא כל פגע באבא. על מה אבא כועס? כשהילד פוגע בעצמו, ואם הילד, להבדיל, יהיה נגיד צדיק גדול, או נגיד מדען גדול, או רופא גדול שתורם לחברה, למה אבא ישמח? שהבן מה? אומר המגיד משרים, זו הסיבה שהבורא ציווה אותם עם רוח דם על המשקוף, על שתי המזוזות,
שהם צריכים לעבוד פה על מידת האמונה והביטחון, שלמרות הלחץ במצרים, אין בית, השם אין שמת, למרות הכל, יבטחו בבורא שיעזור להם. שימו לב, ובגלל שהם יבטחו בבורא, אז אדם, קודם להפחיד אותם ולגרום להם לנוס, מה יפוך להיות? סמל למה? סמל לאמונה ולגבורה. ולכן מה? ולכן הם ינצלו. הבנתם? יפה. כל זה עבודה להקדמה בשבוע שעבר, לפרשת השבוע שלה. פרשת בשבוע. אלא, יש לך כחום ממשים. אדם היה כדי להלחיץ אותם? אדם היה לנסות אותם באמונה. האם למרות הנחס הגובר שיש בו יישארו או לא? אומר המגיד נשארים, וזה סוד העניין. עכשיו שימו לב, על אותו כיוון אני רוצה להסביר לכם את פרשת השבוע של פרשת בשלח. בסדר? אז שימו לב, פרשת בשלח כתוב, כן, ככה. פרק י' פסוק ח', פסוק ח', מי לא רוצה לקרוא? פרק י' פסוק ח', ח', ויחזק אדוני את לפחות, מי רוצה לקרוא? אלון, אתה רוצה לקרוא? קרו, למה לא? אתה קורא יפה, קרו. ויחזק אדוני את לב פרעה מלך מצרים וירדוף אחרי בני ישראל ובני ישראל יוצאים ביד רמה וירדפו מצרים אחריהם וישיגו אותם חונים על הים כל סוס רכב פרעה ופרשה בחילו על פי החירות לפני בעל צפון ופרעה הקריב ויסעו בני ישראל את עיניהם והנה מצרים נוסע אחריהם ויראו מאוד ויצעקו בני ישראל אל אדוני ויאמרו אל משה, המבלי אין קברים במצרים לקחתנו למות במדבר, מה זאת עשית לנו להוציאנו ממצרים? הלא זה הדבר אשר דיברנו אליך במצרים, לאמור חדל ממנו ונעבדה את מצרים, כי טוב לנו עבוד את מצרים ממותנו במדבר. ויאמר משה אל העם, אל תיראו, התייצבו, ראו את ישועת אדוני אשר יעשה לכם היום, כי אשר ראיתם את מצרים היום לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. אדוני ילחם לכם ואתם תחרישו. מה קשה הפסוק הזה, השם ילחם לכם ואתם תחרישו? מה אמרנו? אמרנו שכל דבר חייב לעבור דרך האדם. אז מה זה השם ילחם לכם ואתם תחרישו? אז מה זה? כן? מה זה הופעה עכשיו? אז חייב לעבור דרכנו, זו שאלה ראשונה. תמשיך עליה. ויאמר אדוני את משה, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל וישאו. עכשיו זה משפט בכלל, מובן. שלא רחם. מה זה, מה תצעק אליי? כן? מה זאת אומרת? הם בצרה, נכון? המצרים מאחורה, הים קדימה, מדבר מצדדים. נו, מה יש להם לעשות חוץ מלהתפלל? מה הם יעשו? נכון? אדם מנוע עלינו בצרה. מה אמור לעשות? להתפלל. ואם לא נענה? מה אמור לעשות? זור את פה. אז מה תצעק אליי? הרי מה אתה רוצה? מצרה. והרי מי הבאתם לצרה הזאת? אתה הבאת אותם, אתה אמרת להם לצאת, הם יצאו. איפה ברחו? מדברה, נכון? אז מה הם יעשו עכשיו? עכשיו, עוד דבר. דבר בני ישראל ויסעו. לאיפה ייסעו? לאיפה? הרי הים קדימה, הוא לא נקרא עדיין, נכון? אבל כבר מזדים, והמצרים, אז איפה יישאר? אולי הוא לא יאמר להם, תמשיכו? לאיפה? יהיה כבר אותו צור מבשיך. אז איפה ימשיכו? מה? לים, לאן? איך המדבר? עכשיו... לכיוון שממשיכים אליהם. לים! ים! שילכו לים. ומה עשו בים? ואם הם אומרים שם אומר אז מה אתה אומר? יפה. אתה אומר שזה לא השם לכם לכם לתת לך רישום סתם. אלא מה? אם את... כמה אתם מאמינים שהשם יעזור לכם? הרי אם אתם באמת מאמינים שהשם יעזור לכם, לא תפחדו מה לעשות. זה כסלם. זה כסלם. נכון? תמשיך הלאה. ואתה?
ואתה ארן את מתך ונטה את ידך על הים וכהו ויבוא ויבוא בני ישראל בתוך הים והבשם. תראו לב, מתי ארן את מתך? אחרי שישא. אומר רבותיי, האור החיים הקדוש, רבי חיים בן עטר, כן? האור החיים הקדוש רבותיי היה רב בירושלים, תקופתו של רבי שלום שרעבי, תקופת הבעל שם טוב, כן? היה רב גדול בירושלים, מקובל גדול, אחד מהוגי הדעות הגדולים, גם עולם ישראל. הבעל שם טוב אמר עליו, על האור החיים הקדוש, שאם הוא יפגוש אותו, הוא יביא את המשיח. כמה היה גדול, מה? האור החיים הקדוש, מה? אז הוא שלח מכתב עם גיסו, כן? אבל השם טוב, הגדול, פורסם, הידוע. שלח מכתב עם גיסו. קראו לו הרב גרשון מקיטו, היה רבה של חברון. והוא שאל את האור החיים, אם אני אזכה הקטן לראות את פניך. מי? האור החיים. תראו מי היה האור החיים. אם הבעל שם טוב, מה היה? בטל אליו. אמר לו האור החיים, שאתה עולה בעולמות. אתה רואה אותי? אתה לא רואה אותי. אם אתה רואה אותי, תזכה לראות אותי בחיים. אם אתה רואה אותי, לא תזכה לראות אותי בחיים. הוא לא זכה לראות אותו. הוא ניסה לבוא לארץ לבעל שם טוב כדי לראות אותו. לא הצליח. כן? הוא אמר שהוא והאור החיים זה שני חלקים מנשמתו של דוד המלך. והאור החיים הוא גדול ממנו. תבינו מי זה היה מה? מזה אור החיים, כן? אי שימו לב, אומר אור החיים דבר כזה. שוב, כמו שהסברנו, הכל עובר דרך מה? דרך האדם. ביהדות, הכל עובר דרך השינוי. אנחנו כמו ערבים, אללה אכבר, אללה אכבר. אז מה עם אללה אכבר? אבל מה אתה? מה אתה? כן? אללה אכבר בלעדיך. אבל למה אתה נשאר מה תמיד? קטן. גם אתה צריך להיות אכבר, אתם יודעים? מה הערבים אתם צועקים? אללה אכבר, ומה הם? מה? ידו בכל ויד כל בו. למה? למה אתה לא הופך להיות כמו הבורא? אנחנו תמיד ביהדות אומרים, מה הוא רחום? אתה רחום. מה הוא חנון? אתה חנון. מה הוא גומל חסדים? אתה גומל חסדים. הכל, הכל, חייב לעבור מה? דרכנו. להגיד, אללה אכבר זה לא חוכמה. חוכמה שאתה תהיה גדול. להגיד אללה אכבר, אחר כך ללכת לשחוט יהודים. להגיד אללה אכבר, אחר כך לשחוט את העם שלך, גם בסוריה. בשבילם זה התורה שלי. אבל זה העניין, הם שוחטים את כולם ורק אותך. אני רציני, נו. אתה לא רואה את זה? מה? אתה לא רואה? שמה? מה זה? אתה לא רואה ש... איפה שיש אסלאם, מה יש? יש טרור? בלי קשר כלפי מי? אתה מבין? מה? כלפי כל דבר. זה הטבע שלך. תראה באנגליה, תראה בצרפת, צרפת, נכון? איך זה בצרפת? מה? צורפים מחמניות, מה? אתה מבין? אז זה לא חמר נגידה, לא רק בה. כן, תמיד ריאל כתב ששורש האמונה גם יכול להיות שורש הכפירה. הבנתם? שורש האמונה הוא גם יכול להיות הכי מסוכן. למה? כתב בגלל האמונה יכול את מה לאבד? את המחויבות שלך. הלאה הוא אכבר. אז אני יכול בשמו מה לעשות? מה שבא לי, מה? כן? וכל מה זה? כי בכל זה קדוש. אומר רוחיים, הכל עובר דרך האדם. האדם חייב להתקדם. האדם חייב לזוז. אין כאן הצעות, כן? זה לא סטנדאפיסט. אתה תשב, תצחק. זה לא הבורא יעבוד, אתה מה? כן? אלא מה? אתה אמור לעבור ניסיון. אם תעמוד בו, השם ילחם לך. ואז תחרישו. לא תעמוד בו, כן? השם לא ילחם לך. מה ניסיון? אומר רוחיים, כנס למים. עכשיו, אם אתה בעל אמונה, הרי מה הבורא אמר לך? שאני אלחם ואציל אותך. אז מה יקרה, אמר רוחיים? בזכות נחשון בן עמי נדב, שמה עשה? קפץ למים. בזכות האמונה הזאת, נכון? מה קרה לים? הוא נקרא. אז למה נקפץ למים? מה? הם נשארים במקום ועדיין האמונה. או, תשובה, שים לב. תגיד לי את זה. תגיד לי, מה ההבדל בדיוק? מה ההבדל רבותיי בין אמונה לבין ביטחון? בין אמונה למה? לבין ביטחון בהשם. אמונה, אדם מאמין שיש אלוהים בשמיים.
נכון? כבר מעשה הביטחון. ביטחון, יפה מאוד. ביטחון כבר מעשה. אתה בא ואומר, בורא כזה גדול, ועכשיו אני כל כך בטוח, שמה? שאני אעשה מעשה והוא יעזור לי. הבנתם? יש בן אדם, צריך כסף. אז הוא מאמין שבורא זה מפרנס. בסדר, הוא יהודי טוב. הוא עושה פותח את ידיך ככה. פותח את כל הידיים, מה? פותח את ידיך, מה? מפה הרבה. מה זה בעל ביטחון? בעל ביטחון כבר יותר גדול. הוא ברור לו שזה כזה זה מפרנס. והוא אומר, אני אעשה פעולה, מה השם? לעזור לי. עכשיו, למה הוא יותר גדול? כי הוא גם הפך את האמונה שלו למה? למעשה. למעשה, נכון? זאת אומרת, כשאתה מציר הצרות, זה הרבה יותר חלש מאשר שאתה עושה מעשי, נכון? אדם שאומר, לא, כן, צריך לרחם על המסכנים, באמת מה, ומתפלל עליהם. אז אני אומר, רגע, כשאדם גם תופס את זה ועוזר למסכנים, זה כבר מה? נדרגע, יותר גבוה, נכון? אתם מבינים? אתמול קראתי ספר, אני חושב שחרי השואה לקחה 100 ילדים, כן? והקימה להם בית יתומים. אחרי השואה, עם כל מה שקרה שם, השם ישמור, ילדים בלי הורים, עקומים, חולים, מה? עם טראומות נפשיות, הקימה להם בית יתומים. אז זה דבר על חסד, מה? זה נדרגע, לעשות חסד, זה כבר צריך אמונה, מה? כי מה זה? כי זה כבר מעשה. ואו, חיים, הבורא אומר להם, עכשיו אתם חייבים לעבור ניסיון באמונה. אם תעברו את הניסיון, תזכו לגאולה. לא תעברו את הניסיון, לא תזכו לגאולה. אתם מבינים? הרבה פעמים, בן אדם מתפלל. לא נענה. שתעזור, לא עזור. הוא לא מבין שמה אומרים לשם, אני מלחבות. מה צריך לעשות? מעשה, משהו יותר גדול. אתם מבינים? כנראה שאתה מתפלל, והכל אצלך בזה רבנים, תיאורטיים. האמונה שלך היא בדיבורים, במילים. היא לא מה? מעשים. לא מעשים. כן? כשאתה עושה מעשה, אתה מראה שאתה כל כך מאמין. עד. שמה? כשאתה עושה מעשה. אתה מכירים את האנשים שמאמינים בלב? מה הם שקרים? הם לא משקרים. הם מאמינים מה? בלב. מסכים אותי שאמונה בלב היא הרבה פחות גדולה מאשר אמונה מה? גם באלוהים. כשאדם עושה מעשים, מניח תפילין, לומד תורה, שומר שבת, אז האמונה היא לא רק בלב, מה הפכה להיות? גם מה? מעשית. אומר חיים, עם ישראל הגיע לים. גם השם יקרה להם. הרי כתוב במדרש, עלה לו עובדי עבודה זרה, והיה לו עובדי עבודה זר. הרי היהודים באותה תקופה היו מאוד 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 נמוכים. נכון? עכשיו, מה זה אומר לקרוע את הים? זה אומר להציל את היהודים, ולא להציל. אתם מבינים? הרי אם אתה קורע את הים, גם ליהודים וגם למצרים, אז לא ראית כלום, נכון? מה אתם אומרים? הרי אם אתה קורע את הים, עכשיו מקום שרוצה עובר, כן? כמו גשר, בין היהודים ובין המצרים. אז מה הרווחנו? היהודים יעברו, במצרים מה? יעברו אחרי. מה העניין של קריעת הים? שהיהודים יעברו, ואז מה יקרה לים? סגר על המצרים, נכון? זאת אומרת שכאן הנס הולך להיות טוטאלי, לא רק טוטאלי, לא רק להציל את היהודים, אלא גם מה? להעמיד את המצרים. אז זה נס ענק, זו הצלה, כן? זאת אומרת, לא ברחת מה... כן? לא ברחת מי שרודף עליך, אלא מה? הצלחת מה לראות אותו? מת. מת. אומר, רוחיים, באיזה זכות הם נזכו לכזה נס? איזה זכות? מה? או, מרוחיים, תפילה, היא לא תמיד מעידה על אמונה שלמה. היא מעידה על אמונה שבורא יכול לעזור. הבנתם? יכול. אבל כאן, אומר רוחיים, זה לא מספיק. כי הם עדיין היו בדרגה נמוכה. ולא מגיע להם כזה נס. למרות אדם. מה? למרות אדם. אדם עזר להם לנצל לבקת מה? בחור. שים לב. נגמר. הבנת? התקדמת א', עכשיו למה קריעת ים זאת נס יותר גדול? למה? קריעת ים זה מה לראות? את כל המצרים מה? מתים. אתם מבינים? זה משהו הרבה יותר גדול. משהו יותר גדול
גם צריך ממך עבודה יותר קשה. תיכנס לים. לא תיכנס לים, מה? לא יקרה. ואתה רבותיי, הכל עובר, מה? הכל עובר דרכנו. הכל עובר דרך האדם. אנחנו לא מאמינים בעבודה זרה, כן? אנחנו מאמינים בשינויים פנימיים. אתם מבינים? כשאתה עושה מצוות, אתה נהיה יותר גדול, אתה יותר מאמין, אתה נהיה יותר שמח, אתה נהיה יותר אינסופי. כשאתה עובר עבירות, אתה נהיה יותר קטן, יותר אנוכי, יותר אגואיסט, יותר שימו לב מצומצם. כשאתה מתמקד בדבר יותר ויותר מה? פרטי. אתם מבינים? והכל דרכך. אנחנו לא עובדים עבודה זרה. באיזשהו מקום, שימו לב, רוב הדתות בעולם ניסו להעתיק את היהדות וכאילו סליפו אותה לגמרי. כי מה הם לקחו מהיהדות? הם לקחו מהיהדות כל מיני סממנים חיצוניים. מה איבדו? איבדו את הנשמה, את העיקר. זאת אומרת, העיקר השינוי הפנים. איך בכנסייה אדם בא לכומר, משלם כסף, מה קורה לחטא שלו? עבודה ביהדות אין מושג כזה. אתה בא לבית כנסת, יום כיפורים, בתורם לא 10,000 דולר, הוא 200,000 דולר, אבל אם חטאת, תתקבל דין וחשבון. מצווה לא מחווה עבירה. הבנתם מה הכוונה? מה? אתה לא יכול להגיד, שמע, אני תרמתי את כל ארון קודש תרמתי. מה שתרמת, מה תקבל? סליחה. העלמת את החבר שלך? כן. לא היית צנוע? היית בהמי? כן, גנבת? שיקרת? מה? על מה אתה מתקבל? עונש. אז זה מצווה. לא קשור. אתם מבינים? זה לא כאן עכשיו בבנק. יש לי פלוס, כן? ומינוס מה קורה לזה? לא. הכל שינויים פנימיים. הבנתם? מצווה לא מחווה עבירה. מה קורה מחווה עבירה? אתה לא יכול להגיד, תרמתי? זהו, עכשיו אני מה? אין לי. המצווה יכולה לגרום שתנו לך יותר זמן. כן? רק תשובה. למה כמעט תשובה? לכן שימו לב, תשובה ותפילה וצדקה. מה הראשון? תשובה. בלי תשובה, רבותיי, צדקה לא תעזור. צדקה מה תעשה? תאריך לך את הטווח אולי, צריך יותר זמן, לא לפתור את הבעיה. הבנת רבותיי? רצח אדם. הרבה אנשים חושבים, כן, יש כאלה הרבה אנשים שעושים מדינת כסף לא טהור, ואיך הם... ואחר כך הם עושים? הם תורמים. גונב במדינה, נגיד, 200,000 דולר, כן? זה ביטוח לאומי, מותר לגנוב, כן? למה מותר לגנוב? זה גנימה. אחר כך לא נורא, מה, ניתן 20% צדקה. מה? ניתן 20% צדקה, 200,000 דולר? כן. זה 40,000 דולר, זה הרבה כסף. כן. זה לא קשור. על הצדקה שנתת, מה תקבל? צדקה. אבל מה שגנבת, מה תיתן? עונש. אתה לא תיתן את הדין על 160,000 דולר. אתה תיתן את הדין על 200,000 דולר. למה? מה? שבן אדם נותן כסף גנות, זה יחשב שכר? זה מצווה? איזה מצווה? שלא שווה, שעבר... הוא יכל לא להביא, הוא יכל לא להביא. זה כסף תמיד. הרי הוא גנב את ה-200, נכון? הוא גנב את ה-200, נכון? נכון? יכול גם לא להביא את ה-40, יכול מה לעשות? להשאיר לעצמו? את כל ה-200, נכון? קיצר, רבותיי, הכל עובר דרך מה? אם הוא רוצה לתרום את זה לישיבה, ישיבה מקבלת את זה? איפה היא תדעה? לא יודע, לא, שאלה יפה. לא יודע, שבא יודע את זה. לא יודע, יכול להיות שהוא לא ייקח, יכול להיות שהוא ייקח כי הוא לא יחזור לקחת, אבל רק ניסיתי לומר שאין מצווה מחווה מה? מחווה עבירה, שימו לב, וגם הנצרות, וגם האסלאם, שניהם חתום בנקודה הזאת, כן? לכן שימו לב, גם הנצרות וגם האסלאם הם הדתות שפכו הכי הרבה דם בהיסטוריה. למה? כי ברגע שאתה לא עובד מתוך מה? האישות שלך, ועד רבה, את מי אתה מגדיל? אתה בורא, אתה יכול להפוך להיות מה, רבותיי? מפלצת. מפלצת. מה אני אומר? כי אתה בא בשם הבורא, ואתה לא עובד על מה? על תיקון מה? האישות. ולכן, גם הנצרות, שהאמינה, כן, שהבורא כזה גדול, והאדם נמחה לו מיד, שהוא תורם לכנסייה, כן? אתם מבינים? זו הכנסייה הקתולית, כן? ואותו דבר באסלאם, שאללה הוא אכבר ומה בן אדם, כן? הוא גונב, עושה הכל,
זה עבודה ההרס הטוטלי. אתם יודעים? מה? שמה? בגלל זה הוא נראה גם? יפה. לכן עבודה שימו לב, לכן צריך לדעת. לפעמים זה נראה לך, כאילו מה ההבדל, הנה גם הם עובדים לבורא. אני זוכר שפעם אחת, פעם אחת הלכתי לסליחות, שומעים? באלול. אז עשינו סליחות לפני הנץ, בכותל המערבי. והנץ בנזור בזור חמש. אז הגענו שם בזור ארבע לסליחות. ואז אתה שומע את כל ה... כן, את כל המסגדים של עיר העתיקה. וואו, אכבר. ואז ראיתי אישה, עולה על תפילה, אישה ערבייה, תנועה, תנועה ככה. דוסה, כן, ככה, כן. אז אמרתי לעצמי, מה ההבדל? אם אני באתי לסליחות, מה? וגם היא כאילו הולכת לשמה, להתפלל. תשובה, אין הבדל. כשאתה מדבר על הבורא, אנחנו שנינו מאמינים בבורא. מה ההבדל? ביחס לאדם, כן. אנחנו אומרים, כן, כמה שהוא האל הגדול הגיבור והנורא, כמה שהוא גדול, כן. אבל הוא גם מה? באותה תפילה, באותה ברכה אנחנו אומרים, מלך עוזר, מושיע, מה? הוא מגן, זה חייב איפה לרדת? לאדם, אצלהם רק על הרב הקבר. ולכן רבותי האסלאם, כן, היום, הוא מאוד מסוכן. מאוד מסוכן, כן? כי הם בשם אללה יכולים לשרוף את כל העולם ולא למצמץ אפילו, כן? לכן כתב בוגי יעלון ספר, כן? אבל זה הטבע שלהם. לא, זה יותר גרוע מטבע, קשור לאמונה שלהם. זה אמונה. בתפיסה, ולכן כתב בוגי יעלון ספר, עושה משהו נקרא, בוגי, שר הביטחון. שר הביטחון, היום. הוא כתב, זה מה שנקרא, דרך ארוכה שהיא קצרה, והוא כתב שאתם לא מבינים כמה זה מסוכן. למה זה מסוכן? כן? כי הם יכולים לשרוף את העולם, כן? ולהרגיש לא רק שהם לא בסדר, אלא שהם הצילו את העולם. כן, מהקליפות, מהטומאה. ותבינו, אנחנו תמיד אומרים, כן, האל הגדול, הגיבור והנורא, ומה התנאה? שזה מלך עוזר, הוא מושיע מה? הוא מגן. חייב להיות שהאל הגדול, איפה יתגלה? בך. אם הוא לא מתגלה בך, אז מה זה משנה אם הוא גדול? הוא גדול הרי בלעדיך. תבינים? אבל הרי לא כתוב בתורה, ישמעאל שהוא פרא אדם. כן. נו. נכון. נו. זה מספיק. מה שמה? פרא אדם, כמשמעות. כן, פרא אדם. ידעו בכל, ויד כל בו. והיום לא דבר גרוע, למה? כי היום, היום הוא עושה את זה בשם מי? למה הדבר דומה? זה כמו לומר, עכשיו, אדם עצבני. שומע? רצו פתרון כזה? מה? רצו פתרון להגיד שזה אלוקים שלהם, ואז זה שם פרא אדם. יש כאן התחברות של הטבע האישי, ומה? והדיעה לגדול, למה הדבר דומה? אתם יכולים להגיד אדם שיש לו את הסביכי נחיתות, נכון? הוא פחדן, ועכשיו הוא... מה? יש לו חסר ביטחון, והוא אוהב לצעוק, למה הוא אוהב לצעוק? כי ככה הוא מרגיש? ככה הוא מרגיש מה? גיבור. כן, עולה לי שהוא אדם כעסן, ועכשיו הוא מפקד בצבא, וואי, וואי. שמה יעשה? את כל המטענים הרגשים שיש לו, על מי יפרוק? על החיילים. זה לא טוב? למה זה לא טוב? כי הוא לא באמת מה? הוא לא באמת קשור אליהם, הוא לא מבין אותם, מה? אתם מבינים? זה לא טוב. הרבים, גם כן יש שכר נגיד, אתה שכר נגיד לארבע בבוקר? מה? נגיד הרבים. יש להם גם כן שכר נגיד לארבע בבוקר? זה מחלוקת. אז יש להם כוונות טובות. כי יש כאלה, אז זה ערבות עין. זה בדיוק. רוצות לארבע בבוקר? לא, הולכים כמה מפלגים. יפה מאוד. או, שימו לב. זה בדיוק החידוש הגדול. ופה רבותיי נופלים, פה בדיוק נופלים, כן, השמאלנים. למה? כי מה אומר לך השמאלנים? אתה רואה, יש לו כוונה טובה, הוא אדם מה? טוב. תשובה, הוא אדם טוב, באמת הוא אדם טוב. אבל זה מה שאמר ריאל. כוונתך רצויה. איך מעשיך מה? זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לבחון את העולם רק על פי מה? כוונות. כי כוונות, גם אם טהורות, אם בפועל מה הם יעשו בעולם? הם יעשו את העולם. בפועל, מה? זה הרס עולם. זאת אומרת, כל השלטונות, כל המשטרים שהרסו את העולם, זה היה כביכול לשם שמיים. זאת אומרת, הקומוניסטים היו בטוחים, שזה יציל את העולם. והנאצים, מה היו בטוחים? שזה יציל את אירופה. זאת אומרת, להגיד כוונה טובה, וזה החידוש של הספר כוזרי,
שכוונה לבד, מה? היא לא שווה, אם בפועל מה יקרה? מה יקרה לעולם? יחרם. זאת אומרת, כוונה טובה. התכוונתי, כן, התכוונתי. תודה רבה שהתכוונת. מה? כמו שאומרים, הדרך לגיהנום, רצופה כוונות. מה זה כוונה טובה? אם הכוונה בפועל לא קורה במציאות, מתהפכת והורסת, אז זה עזאזל הכוונה, מה זה הפך להיות? כן? אתם מבינים? אבל מוסרים את המעשה, קדימה לא כן, הם מתפללים גם כן. נכון שיש להם מעשים גם כן לא טובים. השאלה נגיד גם אם על המעשה הזה נגיד שכביכול די טוב, נקום להתפלל לקדוש ברוך הוא. נכון. אין בזה שום דבר רע. לא, ודאי, ודאי, אבל זה לא רק לבורא. הרי זה לבורא, ועוד כמה דברים, נכון? הרי זה למוחמד, לקוראן, הרי זה לא רק לבורא. זה השם קוראים למסגד, אז זה כל האסלאם, כאילו, כן? זה כל האסלאם, וחלק מהאסלאם זה מה? זה עבירות, זה ג'יהאד, אחת, מחמשת המצוות באסלאם זה מה? זה ג'יהאד של כל מי שלא מוסלם. הוא נולד לתוך זה, מה אתה עושה? זה בדיוק מה שאני אומר לכם. זה שהוא נולד לתוך זה, זה לא הופך אותו למה? זה מוצדק. אבל תבינו, אם אתם לא מסכימים איתי כעת, אז אתם עכשיו צריכים לתת לגיטימציה לכל הנאצים. הרי הם נולדו לתוך זה, מה זאת אומרת? הם נולדו למשטר, כן? כן? באמת, מי אומר שהוא עובדה, עובדה שבחנו את זה, עשו את זה בבית ספר אחד. אז מה אתה רואה? אתה רואה? אתה רואה שכוונה טובה, כן? היא לא פותרת מה? אין פה עניין, שלא ייראה שמאנשים אולי כוונות טובות ולזה. מה הם עורקים כל יום וזה? צריך לדבר עליהם רק כך. עכשיו, לא, זה באמת הרבה צפה לזה, אני מצטער. קודם כל, עכשיו, שימו לב, עכשיו, למה הוא צודק? עכשיו, למה הוא צודק? שימו לב, למה הוא צודק? כי כיוון... אני ראיתי גרמנית, שמה הוא מתנדב פה בישראל? כן, עוד שנייה. שנייה, אלון, אלון שאלה, כן. גם היהדות רואים שמשלו, לא בשביל היעד, שכי אתה מגיעות. מה? משלו. אם אדם כופר היעד, אז תרגיעו. אז רוצים את כל היום, וסופים אותו. אז זה אחרי התראה, זה אחרי מה? זה לא ככה. זאת אומרת, אז... זה אחרי התראה. אז מה, ואם היו מטרים, ואם המוסלמים היו מטרים, אנשים אז רוצים אותם, זה יותר טוב? לא, ובכלל לא דומה, בכלל לא דומה. היהדות אין לה שום עניין, רבותיי, לעבור את כל העולם למה? ליהודים. אין לה שום עניין, עד רבה. היהדות רואה בגר תושב, שזה גוי, כן? היא רואה בגר תושב, שזה גוי מתוקן, היא רואה בו אחיך. הרמב"ן טוען, יש מצוות עשה, רבותיי, לרפות גויים, כך הוא כותב. ויש מצוות עשה לחלל שבת כדי להציל גויים, כך הוא כותב, מפורש. אם הגוי קיבל על עצמו שבע מצוות בן נוח, שזה מה להיות? בן אדם, טוב. עכשיו. היום? הזמנות הזאת, אם יזר לנו שחרית 26 מחבלים, אז מה זה עושה? עכשיו היום, היום האסלאם, יש לו בעיה, יש לו בעיה בגלל שבעצם הוא לא מאמין באחריות של האדם על המעשים. הכל נתלה במי? בשם אל. אז אם האמונה הזו, שיכול להיות שהיא תאורה, אחר כך מה תולית בעולם? רשע, אז זה קורא לאמונה תאורה, מה הפכת להיות? איזה אמונה? רע. אתה מבין? זה רבותיי, צריך לדעת, צריך לדעת. כוונתך רצויה, אבל אם מעשיך לא רצוי, מה זה מראה? שגם כוונתך אינה רצויה, הבנת? זה חשוב מאוד להבין את זה. וכאן רבותיי, זה אחד מהדברים שאנשים לא מבינים. אז הם חושבים שערבים אנשים רעים. הם לא רעים, הם באמת לא רעים. ברמה מה? האישי. במה הם רעים? באמונה, הבנת? זאת אומרת, אם אתה עכשיו תיפגש, נגיד עם איראני, כן? איראן, מישהו מאיראן. יכול להיות שאתה תהיה חבר שלו. ברמה מה? ברמה אישית. כן, אנשים חכמים, מונטליגנציה. כן, אנשים מאוד מתונים. מה? עכשיו, אבל מה הבעיה שלנו איתם? לא באנושות הפשוטה, במה? בתפיסות? עולם. צריך לדעת רבותיי, כן? תפיסות עולם זה דבר שיכול להיות הרי אסון. לא הרי אסון. זאת אומרת, זה משהו, כן? בהיסטוריה, הרבה יותר דם נשפך בתפיסות עולם. מאשר בסכסוכים האישיים. הבנתם? כמה אנשים מתו מסכסוכים אישיים? כמה אנשים מתו ממרימות על כסף, על אישה, על כבוד? כמה אנשים מתו? כמה? וכמה מתו על תפיסת עולם? למה? מאפיות יש בנק. וכמה מול זה? מאפיות? מיליונים אבל במלחמה.
ובמלחמות? מלחמות עולם זה רק התפיסות. מה אתה רואה? שתפיסות? דבר מאוד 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 מסוכן. באתה? ולכן צריך לדעת, לא יקרה לתפוס תפיסה רוחנית. השאלה זה מה אתה? אתה התקדמת? לכן זאת אומרת, מה הוא רחום? אבל אתה מה? זה שהוא רחום, כן? זה לא מספיק בכלל. כן? כזה יכול להיות רחום, נכון? כי הוא יכול להיות רחום, ואתה מה תשאר? בדיוק. אז אתה חייב לעבוד. אתה רואה איזה מונב. ולכן אומר אור החיים, פרשה הזו, כמו הפרשה הקודמת, הכל עובר דרך האדם. כמו להינצל למכת בכורות, צריך לעבור את ניסיון האמונה של האדם, כדי לזכות לקראת ים סוף, צריך לעבור את ניסיון האמונה של להיכנס לים. הכל עובר דרך האדם, כן. אבל כשנכנסנו לארץ עם יהושע, נכנסנו הרבה את כולם, ובגלל שהשארנו. לא מדויק. הגמרא אומרת שיהושע שולח איגרת לכל עיר ועיר, כן? כך הגמרא אומרת. היה שולח להם, האם אתם רוצים שלום? כן? אתם רוצים שלום? ואם אתם רוצים שלום, אנחנו לא ניגע בכם. ועד רבה, נחיה אתכם מה? בשלום. אבל זה היה שלום עם... לא עבדות, לא עבדות. תנאי, שים לב, תנאי מדינה. כאן תנאי מדינה? זאת אומרת, הארץ שגרת בה, אתה חוזר אליה, ואתה אומר, למי שגר, למה הדבר דומה? היה לך בית, שמע? היה לך בית, מה? עכשיו עשר שנים לא היית בבית, מה? ומישהו בא ו... אנחנו רואים, תשב שם, תחל שם. אתה בא אליו, אתה אומר, תקשיב, הבית שלי, מה? אני אפילו מסכים שלא תעזוב את הבית, רק מה תשאר לי? זכות. מה, אתה אמרה שאתה עושה את זה? מה? הפוך, מה אתה? יש כאלה שהסכימו. זה לא טוב. מה? אתה מתייחס אל הבן תורה? הכי, הכי עצים שיכול להיות? אתה מבין? והם לא הסכימו. זה מי שלא הסכימו. בגלל שתגיד לו לא, אז אתה דבר את כולם, רק נשים ואתה זה והכל. לא, לא להרוג אותו. אם הוא היה מסכים להרוג לו? לא, אבל מי שלא מסכים. מה? מי שלא מסכים. עכשיו, מי שלא מסכים, כן. אז זה כבר משהו הרבה שעמוק. זאת אומרת, ויש כאן משהו הרבה יותר עמוק, שהרבה פעמים, כשאתה רואה, ורואים את זה גם היום, שהשנאה היא כל כך תהומית, אז אין עם מה לדבר. אתה מבין? זה כמו היום נגיד באיראן. אתה מבין שאין מה לדבר איתה. זה מה? זה משהו טוטלי. זאת אומרת, זה לא משנה אם הילד הוא בן 2, או בן 20, או בן 70, מה הוא? הוא נולד בשביל מה? להראות אותך. לא כי הוא רע, כי מה? כי זו התפיסה שלו. הבנת כמה? זה ניתן לשינוי. לא, למה לא ניתן לשינוי? אבל אי אפשר. אתה לא יכול לשנות לחצי מיליארד בני אדם של סתם. אתה לא יכול. לא, אם כולם נגיד ישמרו שבע מצוות, זה לא, אבל זה תפיסה טובה. כן, אבל שזה צריך משיח. זה לא מציאותי היום. תסכים איתי היום, אתה לא יכול. אתה לא יכול. אבל איתך לא משיח, אז כן. אבל היום, אבל נכון להיום, אתם יודעים שעמלק, אין מה לדבר איתו, כי זו תפיסת עולם. זה לא קשור אפילו, שימו לב, לשנאה רגשית. כמה זה קשור? זה קשור למשהו הרבה יותר עמוק. זה משהו באמונה. באמונה הוא רוצה להרוג אותך. הוא יכול להרוג אותך ברמה האישית, אתם מבינים? להרוג אותך כי אתה חבר שלו, אתה כבר עסק, מה? אתם שכנים. אתם נחמדים. מה זה נחמדים? כאילו יש לכם מה? ועדיין הוא יודע, בתוך תוכו, שמחת האמונה שלו, אתה בן מה? רואים את זה עם הערבים, שזה שדקר אותו במסעדה. כן, הנה זה דקר אותו במסעדה. זה שהיה איתו בצבא, היו חברים, נקר אותו לכבר קילגיליה, אני יודע, וביטח אותו. כן, למה? לא כל שונא אותו ברמה האישית. באיזה רמה? אמונית, תבינים? ולכן... זה נשמע לא טוב, אמר. זה נשמע לא טוב. למה? כי ככה, זה נשמע לא טוב. מה נשמע? הוא אוהב אותך? משמיעים את הערבים כ... לא יודע מה. נשמע לא טוב, הרבי. מה נשאר לטובה? מה נשאר לטובה? שכאילו יש להם כוונות טובות, אבל משהו טובים, וזה כתוב בתורה, פרי אדם, מה נעשות? אבל זה מה שאמרתי, אמרתי שזה יותר גרוע פרי אדם. כשאתה אומר פרי אדם, אתה תולה את הבעיה במי? בהתנהגות החיצונית שלו. ואני טוען שזה יותר עמוקה. זה בעיה במה? אז עוד נגיד ערבי עכשיו, אתה יושב עם ערבי שהוא לא מאמין באלוקים. אין כזה דבר, אין כזה דבר. לא משנה. אין, אבל כל אדם נולד בתפיסת עולם. כזה, אני לא מאמין בזה. התפיסת עולם שלו זה לא... כל אדם נולד לתפיסת עולם, צריך לדעת. אמריקאי יש לו תפיסת עולם. אדם לא... הוא לא מאמין בנו. אדיסט. אבל אין כזה דבר. אדיסט. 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 אתם צריכים להבין. יש דברים
שהם כל כך ברורים, שאפילו... נגיד אחר. ההבדל בין ערבי מאמין, ערבי לא מאמין. אין כמעט הבדל, שני מאמינים. אחד מקיים, אחד מה? לא מקיים. אבל הוא מאמין שצריך לקיים, אבל הוא לא היה מקורא. אתם מבינים? זאת אומרת, נגיד אמריקאי שנולד. אז הוא נולד לתפיסה של קפיטליזם, זה תפיסה בעולם. הוא נולד לזה. הוא חומר, והצלחה, וסגשוג, כן? טוב, זה לא השקפה, זה... השקפה? מה זה השקפה? לא. זה השקפה שאומרת שהחזק מה? יתרוש, לא צריך לעזור לחלש. אוי, השקפות עולם, זה דבר שאי אפשר להימלט ממנו. זה כאילו חלק ממה? חלק מהמרכיבות שלך, חלק מהמרכיבות שלך. ולכן אפילו אם הוא לא יהיה ידו בכל ליד כל בו, אפילו אם הוא לא יהיה פרא עליו, הוא יהיה עדין. עדיין הוא נולד לתפיסת העולם. אז הוא כבר לא יכול את מה? הוא לא יכול, מה שקרה, להיות נעימה. ואתה רבותיי, ולכן, אתם תמיד אומרים, מה הוא רחום? ואתה מה? רחום. הדתות שהכי הרבה שפכו דם בעולם, זה היה האסלאם, ומה? זה היה נצרות. למה? כי הם העלילו את הבורא, הגדילו אותו, ולאדם מה עשו? ויתרו לגמרי. אתם מבינים? מי הרבותיי יצא למשמעות הצלב? מי יצא? מי יצא? כל האנסים, הרוצחים, הפוחזים, שחררו אותם מהכלא, ואמרו להם, נמחה לכם. למה? כי עכשיו אתם הולכים לאיפה? לכבוש את הארץ הקדושה. איך נמחה? לא. אנחנו עושה עבירה. לא, נמחה. אין כזה מושג ביהדות. למדנו. אדם, הרצח בשביל אדם, נכנס להם מכלל. לא רוצה. ואפילו כל עם ישראל מה? זקוק לו. אפילו כיואב בן צוריה, מה למדנו? למה? כי לא ייתכן שצורך, אפילו לאומי, מה יחווה? עיוות מוסרי. איך אתה לוקח עכשיו אנס או רוצח וזג? אומר לו, אם אתה הולך לארץ הקדושה וחובש אותה, מה קרה לחטאך? איך הוא ייעלם? הרי זה חטא, באישיות. וזה הנצרות. וכך גם הסתם. ולכן העבודה זה שינוי תהומי. תהומי, הפוך, זה גם מה? וזה מה שטוען אורחן, שהפרשה הזו, שוב אומרת ליהודים, אתם רוצים גאולה, רוצים קריאת ים סוף? סתם? באתם? טוב, שאלות עבודה כאן.